אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על עריות ואסר לנו את הארוסות והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושין ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. חתן ישתה קצת. רק קצת, יש עוד כוס אחר כך, אז לאט לאט. העדים כאן, העדים שאוריאל בחר בקפידה